לא מדינה נידחת, לא משק, לא מפוקפק, הארץ מתפתחת בצעדי ענק. זה עסק יסודי, מספיק עם סנטימנטים, הראש היהודי ממציא לנו פטנטים. קחו למשל המצאה יוצאת מן הכלל, הכובע החדש הוא על ידי מעבדה נבדק ויש בו A, B, C ו-D. הכובע שמש יהודי. לא מדינה נידחת, לא משק מפוספס, הארץ מתחמשת בנשק החדש. זה נשק ייחודי, מספיק עם סנטימנטים, הראש הגלעדי ממציא לנו פטנטים. עוד לא היה רובה כמו רובה זיתים. קחו למשל המצאה יוצאת מן הכלל, עכבר מסתובב חופשי בבית וגם בספינה, צינור כפול מפלסטיק שומר על הפינה. לכל עכבר זה סוף הדרך. זה פועל, זה פועל, זה פועל. לא מדינה נידחת, לא משק מפוספס, הארץ מתחמשת בנשק החדש. זה נשק ייחודי, מספיק עם סנטימנטים, הראש הגלעדי ממציא לנו פטנטים. קחו למשל המצאה יוצאת מן הכלל, לסבא אופניים בבית והם מתאימים לשי. זה פועל, זה פועל, זה פועל, כי צחי הוא צחי, מה יש לדבר, כי זלמן תמיד הוא הטוב ביותר. זה פועל, זה פועל, זה פועל. זה פועל, זה פועל, זה פועל.